השם יתברך. בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הצופים בבית, את כל הקהל הקדוש שצופה בנו, והקהל המצומצם כאן, בכל הברכות שבתורה כולה, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. האמת, השיעור היום הוא ככל הנראה, לאור המצב שכרגע כולנו שומעים ומעודכנים, אז השיעור היום הוא ככה לעניות דעתי, מהאחרונים שעוד טיפה אפשר לשדר ככה עוד עם אנשים ככה מסביב, אמנם במרחק עצום כמו שהכללים קבעו, אבל אני חושב שזה השיעור הלא פחות חשוב מאף שיעור שדרשנו אי פעם, במיוחד בתקופה בצל הווירוס הזה. זה שיעור שמבחינתי הוא מאוד מאוד חשוב להעביר אותו דווקא בתקופה הזו. ואני חושב שדווקא במקום הזה כאן, שאנחנו ממש בודדים שנמצאים כאן, אני חושב שדווקא אנחנו הקרובים לקדוש ברוך הוא, דווקא אנחנו הבני תורה, או אלה שמתיימרים ורוצים להיות בני תורה, רוצים לקיים את התורה, אנחנו צריכים לדעת את הנושא הזה, ללמוד את הנושא הזה, להתחיל להבין אותו, כמה הנושא הזה הוא חשוב, כמה הנושא הזה, היום בסך הכל אנחנו פה יושבים כדי לדעת מה ללמוד בבית, כדי לדעת איזה ספר צריך לפתוח בימים הקשים, שאי אפשר לדעת מה מחכה לנו עוד מלפנים. ואני רוצה לדבר על נושא שבשבת ככה חיטטתי, בכל הספרים כמעט, שמדברים על נגעים, מדברים על מגפות, מדברים על דבר, על וירוסים כאלה ואחרים, כמעט בכל הספרים, ראשונים ואחרונים, איפה לא? כמה חיפשתי, מה הביא פעם את העולם למצב שאנחנו נמצאים בו היום? מה היה הגורם המרכזי שבו אנחנו נמצאים בו היום? מה הגורם? מה הסיבה? הרי הסיבה זה לא סיני בסין. ודאי שהסיבה זה לא התלף. זה רק השתלשלות הדברים כדי שתגיע הסיבה למסיבה. למה זה בעצם מגיע? למה בעצם הקדוש ברוך הוא הביא את זה לעולם? למה הנגיף הזה הוא בצורת כתר? קורונה זה כתר. למה זה כתר? למה זה השם שלו? למה זה קיים? לאן הולכים מכאן? למה הקדוש ברוך הוא הפיל דבר כזה בעולם? זה לא נגע ומגפה ראשונה? והלוואי שזאת תהיה האחרונה, אבל שיבוא משיח איתה ביחד ואחריה. למה זה מגיע בעולם? למה אנחנו רואים הרבה אנשים חובשי כיפות? כי זה, הוא לא פוסח הדבר הזה לא על חובשי כיפות ולא על גלויי ראש. הוא נוגע כמעט בכל אדם ואדם. ולמה דווקא בתקופה הזו? למה דווקא עכשיו, רגע, לפני חג הגאולה, חג החירות, חג הפסח, רגע לפני שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מארץ מצרים, מבית עבדים, להיות לכם לאלוקים, שהקדוש ברוך הוא אמר לכל ישראל להיכנס לבתים דווקא בתקופה הזו. אנחנו ביציאת מצרים נכנסנו לבתים כי הקדוש ברוך הוא הביא מכות, הביא מגפות, הביא מכות על כל העולם. אמר לנו הקדוש ברוך הוא, כנסו הביתה, סגרו את הדלת ותמרחו מסביב לשער של הבית, לדלת, דם. למה דווקא דם? למה סגורים בתוך הבית? זה בדיוק התקופה שלנו. דיבר על מכות, הגיע חושך. הנה, הגיע חושך, עם המכות הגיע חושך. אז מכת חושך כבר עברנו עכשיו. מה הסיבה שכולנו בתוך הבתים? מה הסיבה שאנחנו פתאום שמים מסכות על הפנים? לא לוחצים ידיים? מה קרה? אנשים מתקשרים אליי בתקופה שלא חלמו שהם יהיו בה. אנשים שהיה להם טונות של מאכלים נשארו בלי פירורים לשבת. אנשים שעבדו בלי הפסקה 40-50 שנה ברצף, פתאום מוצאים את עצמם שבועיים בבית, בין ארבע קירות, משועממים,
מתוסכלים, מאבדים שפיות. אנשים מאבדים צלם אלוקים. כמה אנשים בוכים לי. כמה חתן וכלה בוכים לי. כמה קלות נכנסו לחופה, חיכו ליום הזה, המאושר הזה, כמה הם חיכו ליום הזה. ופתאום נכנסים מתחת לחופה, ומולה עומדים רק המשפחה המצומצמת שלה, משפחה של בעלה, הרב המקדש, העד השני שיצטרף אליו. יוצאים מהחופה, אף אחד לא נוגע אחד בשני. יוצאים לשולחנות, תואמים, אוכלים, עם בכי הביתה הולכים. מה קרה? מה קרה שהקדוש ברוך הוא סגר את כל המצוות שלו? אין בתי כנסת, אין שיעורי תורה, אנחנו פה נמצאים הכי מצומצם שהיה אי פעם בשיעורים. במרחק עצום אחד מהשני יושבים, אחד לשני לא מתקרבים, ילדים לא מחבקים יותר את ההורים. מה קרה? מה כל כך הפריע לקדוש ברוך הוא שברא את העולם? מה כל כך הכיב לאבא שבשמיים מלך העולם שהוא הרחיק אותנו אחד מהשני? שהוא סגר לנו את השיעורי תורה? מה עשינו? אך תראי אותי תקחי מוסר. נתתי משהו בעולם. למה נתתי אותו? הבאתי לך משהו, למה הבאתי לך אותו? נתתי לך כלי מסוים, למה הכלי הזה פה? הבאתי לך משהו, למה המשהו הזה? הבאתי מתנה, למה הבאתי לך אותה? איך השתמשת בה? הבאתי לך מכה, למה הבאתי לך אותה? מה עשית לפניה? ילד נכנס לברית מילה, הוא לא יודע מי נמצא בברית מילה, אבל האבא שלו מבטל את הכל, מביא את האח, את האחות, את האבא, את האמא, את המוהל. 10 אנשים עושים ברית, חותכים והולכים הביתה. יש ילד השאיר לי הודעה, יום חמישי הזה היו צריכים לעשות לו בר מצווה. בוכה, הוא חיכה, הוא האח הרביעי מ4 אחים. לכולם עשו באולם, לכולם עשו אירועים. הוא אומר, ולי לי לא יעשו, מה עשיתי רע? ילד, מה תגיד לו, ילד בן 13? לא עבר, לא ראה, מה השם הילד? אומר לך, 3 אחים הגדולים שלי, כולם היה להם בר מצווה באירוע, כולם היה להם הכל, למה לי לא יהיה? הקדוש ברוך הוא מעציב ילד בן 13, מה עשינו? מה עשינו שכלה יוצאת ביום של החופה שלה? זה היום שמתפוקקים כל העבירות שלה. ביום הזה היא בוכה יותר מה שבכתה כל החיים שלה. מה עשינו? מה כל כך, הרי כל כך הרבה עבירות עברנו? הרי כל כך הרבה שטויות עשינו? הרי כל כך הרבה חטאנו, אבינו, פשענו? מה כבר עשינו שהקדוש ברוך הוא נעל אותנו? סגר עלינו, קפה עלינו הר כגיגית. מה עשינו? כמה חיפשתי את התשובות האלה? כמה חיפשתי בספרים כל השבת? מה היה בשבת לעשות? מהמיטה לשולחן, מהשולחן לתורה, מהתורה לתפילה, מהתפילה למיטה. שולחן, עוד כזה, מה אין מה לעשות בשבת? זהו, אתה לא יכול לצאת לאחיך, אף אחד לא בא אליך, אז אתה קצת שחק עם הילדים, גם הם כבר ממשחקים התעייפו, מה יש לעשות? לפתוח את הספרים ורק ללמוד, כדי לדעת מה הסיבות וגם מה הפתרונות. אנשים כל החיים הורגים לעבוד, מרוץ החיים, לא עצרו. פתאום ביום אחד נעצרו, פתאום בבית תקועים, מסכנים, עצובים, עזובים. מה כל כך עשינו? איפה כל כך פגמנו שהכעסנו עד כדי כך את מי שאמר והיה העולם? אתם יודעים, אחד הדברים הכי קשים, אומרת הגמרא, שאסור לערבב שמחה בשמחה. אסור לקחת שמחה ולשים בה לערבב בשמחה. אבל יש עוד איסור. אסור לערבב עצב בתוך שמחה. לא יהיה עצוב בין השמחים
ולא יהיה שמח בין העצובים. אומרת הגמרא, אדם שבא לבית אבל לא יספר בדיחות, לא יצחיק את הקהל, יש שם עצובים שאמורים להאריך את החיים בזה שהם קברו את המתים, ולא יהיה גם זה שמעציב את השמחים. יש כאלה, לא עלינו, שיש שמחה למישהו אחר, הוא מחפש איך להוריד לו את רמת השמחה, איך להציב אותו, איך למוטט לו את השמחה שלו. כמה אנשים חגגו אירועים, וביום שהם חוגגים אירועים פרצו להם לבתים, גנבו להם כספות, זהב, כספים. הציבו אנשים ביום הכי שמח בחיים. אין יותר רשעות מזה. כמה אנשים מבטלים חתונות, כמה אנשים עושים רע בשמחות. ופתאום אתה רואה שזה לא אנשים. פתאום אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מעציב קלה, מעציב חתן ביום חופתו, מעציב ילד ביום בר מצווה, מעציב אנשים, סוגר את הפרנסה. רגע לפני השיעור פרסמו שכמעט 900 ומשהו אלף, כמעט מיליון מובטלים במדינת ישראל. מעל 1,800,000 ילדים עניים בפסח תשפ"א. איזה תקופה? אף אחד לא חלם עליה. אף אחד לא חשב שבאמת היא תגיע. כולם שמעו איומים, כולם שמעו כתובים, כולם שמעו מה כתבו הנביאים, כולם שמעו את הרבנים, כולם שמעו שיעורים ונשארו שאננים. בלי טילים, בלי נחש צפה, בלי צבע אדום, בלי חמאס וחיזבאללה, מאכל, שיעול, התעדשות, נגיעה, השביטה, ציירה את כל העולם. יותר מ100,000 נדבקים בארצות הברית. ביממה האחרונה 200 יהודים נפטרו. וזה הולך ומתפשט. ואף אחד לא יודע לאן זה עוד יגיע. זה הולך ונהיה מתעצם ומשתלש, מוכפל. מה עשינו? במה פגענו? מה כל כך הרבה? מה? הרי כל הדורות אנשים חטאו. פגמו, עשו תשובה, חטאו, חזרו, מודים. עוזבים, מודה ועוזב ירוחם. מה עשינו? איפה נפלנו כל כך חזק? שעד כדי כך הקדוש ברוך הוא חרון, הקדוש ברוך הוא כל כך כועס שפירק את כולנו. השבית אותנו. רבותיי, בכל הספרים, בכל הכתובים, בכל מה שאני הקטן עברתי, קראתי, למדתי, במיוחד בשבת האחרונה, שבת אחרונה לפני שבת השבת הגדול. ושם ראיתי דבר שקדוש ברוך הוא ממנו לא יכול לעבור. שלקדוש ברוך הוא כאילו זה עד לכאן. שהקדוש ברוך הוא סובל הכל. הוא סובל את הנפילות בסתר, את החטאים בינך לבינו, את הנפילות שקשה לך, את הקשיים, את הניסיונות. הכל הקדוש ברוך הוא סובל. מלך נעליו סובל. אבל יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול. וזה אנשים שמדברים לשון הרע ומפרקים בתים וילדים ומלשינים אחד על השני. אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני כבר לא יכול לסבול. אני לא יכול לסבול שיש אחד שמצליח וקם הוא ומפרק אותו כי הוא מצליח. את זה אני לא יכול לסבול. אני לא יכול לסבול שאחד שיש לו שמחה מחפשים מחאה
איך לשים לו מקל בגלגל כדי שיבטל את השמחה שלו. את זה אני לא יכול לסבול. אמרו רבותינו, כאשר נמצא שיש עין רעה, אדם לאדם, ושם עיניו עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני כבר לא סובל. חבר שלך מצליח, ואתה מסתכל עליו ומתפלל שהוא ייפול, אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני כבר לא סובל. כאשר חבר נפל ועומד מולו חברו וחוגג על דמו, את זה הקדוש ברוך הוא לא סובל. חבר שלך נפל ואתה מבסוט, מגיע לו. ידעתי שהוא ייפול. מגיע לו שהוא נפל. זה היה ברור שהוא ייפול. מה זה זה? הכתובת הייתה על הקיר, אני מכיר אותו, אני יודע את התאבות שלו. אני יודע כמה הוא חולה, אני ידעתי שהוא ייפול. אני לא אומר לך שהוא ייפול. אתה רואה שהוא ייפול? בוא נעשה סרטון עליו שהוא נפל. יא מתונף. ישו. לא יהודי. לא יהודי. אומר הקדוש ברוך הוא, כמוך אני מביא דבר לעולם. ואין הדבר והנגעים מגיעים לעולם אלא על ידי לשון הרע. רק לשון הרע גורם שאנשים ייכנסו למכונות הנשמה, שאנשים יהיו סגורים בבית. המצורע בדד יושב. מה כולנו עכשיו מבודדים? בדד יושבים? כולנו עכשיו בגדר מצורעים? אסור לגעת אחד בשני? אסור נשק אחד את השני? אסור חבק אחד את השני? אומרת הגמרא, ומי הוא המצורע בדד יושב? המצורע נאמר עליו. מי הוא מצורע? המדבר לשון הרע, זה מצורע. מתי מגיע צרעת לעולם? מתי מגיע מצורע לעולם? שיש לשון הרע בעולם. איוב היה עובד עבודה זרה. איוב היה עובד עבודה זרה. היו יוצאים החיילים שלו לקרב וחוזרים בריאים, אומרת הגמרא. יוצאים החיילים לקרב, למלחמה, חוזרים בריאים בלי שריטה על הגוף. למה? היה עובד עבודה זרה. אבל לא היה לשון הרע בפיו. לא היה מדבר רע על אף אדם. משתחווה לפסל. מאמין באלוהים אחרים. אבל לשון הרע לא שם בפה שלו, לא מדבר על אחרים. לא נפגע. והם התורה אנשים, כיפה, זקן, מה לא? כל היום תוכנים אחרים. גומרים אחרים. משפילים אחרים. מבזים אחרים. קוראים אחרים. גורמים שאחרים יהיו בבית יושבים והילדים עניים. כי לא נשאר לאבא כבוד לעמוד מול אנשים. עד מתי? עד מתי רשעים יעלוזו? אומרת הגמרא, על מי נאמר ירשעים יעלוזו? על מדברי לשון הרע. אלה רשעים, עד מתי ידברו ויחייכו? עד מתי המדבר יחייך והמדובר עליו יבכה? עד מתי הם יעלוזו? עד מתי נראה סרטון ונפיץ אותו לכולם? מה יצא לך מזה? שהוא מסכן, מה עשית? הילדים שלו עכשיו יברחו, יתביישו, יתלו חבל. הוא בעצמו, מה עשית? מה, הרווחת? יצאת באיזה שכר? מה יצא לך משביזית מישהו? מה הרווחת? מה הרווחת שאמרת לחבר שלך, אני מכיר אותה, מה קרה לך? מה קרה לך? אני מכיר אותה. יודע מי הייתה, מה היא עשתה, מי הייתה, כמה הייתה, מה אני מכיר אותה. מה זה, אתה אומר, מי זה, מה אתה יודע, מה יצא לך, איזה גבר אתה? זה גבר, חזרה בתשובה. חזרה, מכיר אותה, זאתי, אני יודע מי זה, מה קרה, חזרה בתשובה. אני חזרה בתשובה, אתה חזרה בתשובה. אלק חזרה בזה, חזרה בתשובה, אתה יודע, חזרה. מאיר הקדוש ברוך הוא, רק על כאלה כמוך יש מגפות. אומרת הגמרא, יושב רבי עקיבא במרפסת ומסתכל למטה מהמרפסת שלו, מסתכל למטה ורואה מישהו עם עילה על הראש. אומר לתלמידים שלו, מי זה הקדוש הזה?
אמרו לו מי? אמרו לו זה הקדוש. אמרו לו רבנו רבי עקיבא, קדוש אתה, זה תמה. אמר להם, מה? אמר, זה תמה, זה קליפה, השם ירחם. זה מלאך מעל ראשו, זה יש אילה מעל ראשו, זה קודש קודשים. אמרו לו רבנו רבי עקיבא, איזה קודש קודשים? זה שיא התאומה שבחיים, זה, מה הוא לא עשה? מה השם ירחם, אתה יודע מי זה? אמר להם מי? אמר, אמרו לו, 24,000 תלמידי רבי עקיבא, מה אמרו לו? אמרו לו, רבנו, כל החיים שלך היית איש, הקדוש, הכל. אבל הפעם נפלת, תהית, זה תמה מתומה, אמר להם זה קדוש. אמרו לו, זה תמה, אמר להם זה קדוש. מי זה? אמרו לו, זה נתן צוציטה. אמרו לו, זה לא נתן צוציטה. זה בר עוקבה. תקראו לו, אני רוצה שהוא יהיה חברותה שלי. אמרו לזה? זה שעשה את כל החטאים בעולם, זה? אמר זה? זה יש עליו אילה, יש עליו מלאך, זה עשה תשובה, זה אני רוצה אותו שלי, זה אני רוצה אותו לומד איתי. אומרת הגמרא, אמר להם, זה אני רוצה אותו שלי. אבל תזכרו, הוא ילמד איתי כי הוא קדוש, ואתם על לשון הרע שפתחתם פה על חוזר בתשובה, תמותו כולכם במיטה משונה. ואומר המדרש, על שפתחו את פיהם, על חוזר בתשובה כמו נתן דצוציטה, שהפך ביום מן ימים, הפך להיות מר עוקבה, גדול הדיינים, גדול הרבנים, גדול הקדושים. מר עוקבה היה קודש קודשים. אומרת הגמרא, זכה להיות חברותה של רבי עקיבא. והם זכו שביום מן הימים נפטרו כל יום 700 ורבנים. 24,000 תלמידי חכמים תנאים מחיים מתים. על מה? שפתחו את הפה שלהם על חוזר בתשובה. תבינו, אצל הקדוש ברוך הוא, לשון הרע זה הכי רע שיש בעולם. זה אומר הקדוש ברוך הוא, כאילו, עד כאן רזד ייחוד, עד לכאן. מפה אני כבר לא יכול להמשיך. האינטרנט מלא בסרטונים של רע. כתבים חרדים עם פאות, בלי זקן, מגולחים עם תער. חרדים עם כיפה, לשון הרע. דתיים מדברים לשון הרע. אנשים עם זקנים, לשון הרע. כל היום תוכנים אחד את השני. מקנים אחד בשני. רומסים אחד את השני, לא משאירים פירורים אחד מהשני, יש שם ילדים, יש שם בנים, יש שם בנות. אין עצם בלשונות, אומר הקדוש ברוך הוא, עד כאן, כאן אני כבר לא יכול, זהו. בחורים חוזרים בתשובה, עשו צעד, עשו את כל למען הקדוש ברוך הוא, כל יום חוזרים בתשובה. בא להתחתן, המציאו לה שמועה. זה כזה, וזה כזה, ועם זה, והיה עם זה, והולך עם זה, וזה זה. שבועיים לפני החתונה, שבועיים וחצי. ביטלו לו. למה? אמא של הכלה שמעה עליי שמועה, ואמרה שלעולם הבת שלה לא תהיה... יום שני, הבת צריכה להיות חתונה. שני, עוד 9-8 ימים. אין חתונה. למה אמא של הכלה שמעה שהייתי ועשיתי וזה, אבל נגמר, אני כבר לא שם. כמה לשון הרע. כמה ביטולי חתונות. כמה שמועות. כמה צער. אם אתם רואים אנשים הולכים ברחובות, רואים אני, עוזרים לו. אתה לפעמים לא יודע שאני הזה הוא אני בגללך. הילד הזה אני כי אתה פירקת את אבא שלו. שברת את אבא שלו. אז אבא שלו מנודה מן החברה, היום כולם, מה קרה? מנודים היום. אסור להגיע לעבודה, אסור להתפרנס, אסור זה, אסור להגיע, אסור כלום, מנודים, אל תיגע, עזב, תסגור, זהו, מנודים. ברגע שאתה מדבר על בן אדם, אתה מנדה אותו מן הפרנסה, ואת הילדים שלו אתה מוריד לשאול תחתית של עניות, של רעב, של מרות. ופתאום עוברים שנים, אתה לוקחת על זה, אתה מאכיל אותו, מרחם עליו. מי עשה אותו כזה? הפה שלך עשה אותו כזה. אומרת הגמרא, המאכל הוא היה חטא האדם הראשון, אבל מה גרם לו לאכול? הפה של חווה.
הפה שלה. תראו את הנגיף הזה, את הווירוס הזה. הווירוס הזה רובו בפה. לא להתעטש, לא להשתעל, ועדיף לסגור את הפה עם מסכה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם צריכים לב? תסגרו את הפה! נכון, שמעת, נכון, אל תעביר הלאה. העברת הלאה זה מה יצא לך מזה? שהשפלת עוד מישהו? שרמסת עוד מישהו? שביזית עוד מישהו? שגמרת את המשפחה שלו, את הזוגיות שלו עם אשתו? גמרת ילדים שלמים? שמעת מי בגדה? מה, מי בגדה? מה, אתה לא יודע מי בגדה? מה, את הפה הזאת? למה אתה מספר? זה מועיל לך? זה מוסיף לך? זה שהיא בגדה תשלם כל החיים שלה. הילדים שלה כבר מסכנים. אתה עוד הולך מוציא אותה פרוצה בעיני כולם. הילדים שלה בזכותך יהיו עניים. אנשים טועים. שטעות, שמעת שאתה, אל תעביר הלאה. ראית איזה סרטון של, אל תעביר הלאה. שמעת על מישהו שמוע, אל תעביר אותה הלאה. ותגיד לו, אם אתה ממשיך להפיץ, דע לך. אתה ממשיך להפיץ את הלשון הרע, את הסרטן הזה, את השטן הזה, את הנחש הזה. אם אתה ממשיך להפיץ, דע לך, אתה בגללך יהיו מגפות דבר בעולם, מתים יש בגללך. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני מרים את מי שמנקה יהודים, ובמה מנקה אותם, ובמה שוטף אותם ומתאר אותם, שמדבר עליהם טובה ולא רעה. שמעת על פלוני איזה רע או איזה מה, אני אומר, פלוני רע. אני העד שהוא עשה מצוות וחסדים, איך הוא פינק אנשים, איך שהיה לו, איך הוא עזר. אני העד שהוא כזה. כן, הוא כזה, וואלה, לא ידעתי, שמעתי צד אחד, תשמע גם את הצד השני. אומר הקדוש ברוך הוא שבא אדם ולכלך אותם, ועשה רע מהם, ואתה תיארת אותם, דע לך את מי שדיבר רע, אני אפיל, ואותך שתיארת, אני ארים. במקום להרים אחד את השני. במקום לרומם אחד את השני, במקום לתת יד אחד לשני, אנחנו מפילים אחד את השני, כי אנחנו מקנים אחד בשני, כי אנחנו רעים אחד כלפי השני, כי אין לנו חמלה, אין לנו חסד, אין לנו רחמים. אין לנו אהבת היהודים, אהבת הבנים של אלוקים. איפה הרחמים? מתי נרחם עליהם? שנראה אותם על הרצפה, עושים ככה, תעזור לי, אין לי מה לאכול, אז נרחם. אתה הבאת אותם להיות ברצפה. איך הבאת אותם? עם הפה שלך. עם הרע שיש בך. עם הרוע שתמון בך. עם מכה, פתאום תורה עכשיו, היה תורה כמחשב, הקדוש ברוך הוא. זה לא להאמין. הקדוש ברוך הוא עכשיו מוריד כל הכבוד מהעולם, אין כבוד. אתה רואה את כל אלה פעם שהיו מסתובבים במכוניות, אין להסתובב במכוניות. פתאום הוא היה עושה ככה עם השעון, איזה שעון, הזמן לא עובר, איזה שעון, איזה שעון. אתה רואה אותם עם חולצות של 200 אלף, 100 אלף, אני יודע מה. איזה, עכשיו מסתובב כל יום, רואה את עצמו במראה, הוא אומר, אלה זה, נגמר. השתבר, הקדוש ברוך הוא מוריד את כל הכבוד מהעולם. הוריד אתה כן יותר נשיקות, חיבוקים, כבוד, נגמר, אין כבוד. הקדוש ברוך הוא המית את הכבוד. היום כבר לא רואים אחד את השני. היום כבר לא פוגשים אחד את השני. היום אדם נהיה לבד. למה אנשים מתגעגעים היום? לראות אנשים. אבל אתה מחקת אותם. אתה פסלת אותם. אתה ביטלת אותם. אתה קראת אותם. אתה שברת אותם, אתה בידדת אותם. רמזת אותם. ועכשיו פתאום אתה אומר, וואי, יש משהו שהתגעגעתי אליו. התגעגעתי לראות אנשים. ואתה שונא אנשים. אם יש דבר שהוא הכי קשה לי בשיעורים שלי, ואני הכי מתגעגע אליו, זה הכניסה לשיעור והיציאה מהשיעור. לחבק ולנשק את האנשים. כמה אני מוש... אני אל תנשקו אותי, אני לא ש... אני קודם כל, אני כלום, מי אני שתנשקו אותי? כלום, אני נשק אתכם, אני רואה את הפאות, אני מנשק אותם, אני רואה מבוגרים, אני מנשק אותם. אני רואה את הבחורים הצעירים שבאים, אני מחבק אותם. בי נשבעתי, אם יש משהו שחסר לי בשיעורים שלי, זה הכניסה לשיעור, החיבוקים עם הקהל, החום, האהבה עם הקהל. כשאתה נוגע לו בלב, אתה אומר לו, כפר עליך, איך היה השיעור? אתה לא כועס עליי, אם אתה יודע, אני...
זה שרק אומר, לא, דיברת בול בשביל רבנו, אתה מחבק אותו, ואתה עוטף אותו, אתה מנשק אותו, הכניסה והיציאה של השיעורים זה כמה דקות ארוכות, אם לא היה חיתוכים בעריכה, היה לי 20 דקות כניסה, 20 דקות יציאה, 40 דקות שיעור. הקדוש ברוך הוא פתאום מונע מאיתנו, למה לא הערכנו את הקרבה, לא הערכנו את האהבה שהייתה בינינו. מתי אנשים מעריכים את החברים, את הרב שהיה לך, את החבר שהיה לך, מתי הם מעריכים? שמאבדים? כמה אנשים אני מכיר, מכיר? היו ככה, ככה היו, שתי חברים ככה כל השנים, רב ותלמיד ככה כל השנים. לא העריך את הקרבה, לא העריך. מה קרה היום? היום כל היום הוא יושב בדד, מחכה אולי לאיזה הודעה קטנה, משהו מפעם, משהו קטן, מה? הבדידות הורקת אותו. הבדיד, למה? לא הערכת מה שהיה לך. היה לך קל מדי להשיג, היה לך קרוב מדי, חופשי מדי, אהבה מדי, חום מדי, דבק מדי כנראה. כנראה לא הערכת. עכשיו תאריך. לא הערכנו את אבא ואמא שלנו. עכשיו הקדוש ברוך הוא הרחיק אותנו, שאסור לגעת אחד בשני, עד כדי כך שרוצה שתאריך מה זה אבא ואמא. אין אותי שתנשק אותי. כשאתה מנשק אותם, אז אתה מנשק אותי. הפחתת בזה. עכשיו אני אקח ממך את זה כדי שתאריך, כדי שזה יחזור, תטרוף אותה מאהבה. אני לא רוצה הרבה פה, אני רק רוצה שדבר אחד. נפסיק לדבר אחד על השני רע. כולנו נדבר גם עליי. אף אחד לא נקי מזה. כולנו. אנחנו כל יום לומדים. אנחנו כל יום חוזרים בתשובה. לפני שתי דקות חטאנו, חוזרים בתשובה, מודים, חוזרים, ממשיכים. אבל הנה עוד שיעור. ללמוד מה זה לדבר, לשאול, אל תדבר. אל תדבר. המוקש הכי גדול זה השפתיים. הלשון. אתה רואה היום את כולם. אל תדבר. חס ושלום שלא תהיה היום. מה אתה רוצה להרחיק מישהו ממך? יש לך שכן שמציק לך? שנים מציק לך. שנים, כל דבר מתלונן. בא לך כל הזמן, האוטו שלך מפריע לי, האוטו שלך מפריע לי. יום אחד אתה רואה ביום הוא בא לדפוק לך בדלת, אתה עושה לו... מה כפר? מה נשמה? מה? הוא עושה לך ככה. אתה אומר, לא, פשוט חזרתי מאיטליה. מה? הוא לא בא אליך חודשיים, מה קרה לך? אה, שלומי, זהו, שיעול קטן, אומר לו, באתי מאיטליה, תכנה לו גם בתוך האוטו, רק אל, בתוך החניה שלו תכנה לו בתוך הבית, בסלון, רק אל תשתעל עליו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בכל מה שעכשיו אנחנו... מה רוצה מאיתנו השם? אך תראי אותי, תקחי מוסר. איזה מוסר? מה צריך ללמוד? די לדבר לשון הרע. די לפרק אנשים. די להמשיך את הגלגל הזה של עוד סרטון העבר, עוד סרטון העבר, עוד איזה תעל... די, זה מפרק עם שלם. די. מישהו נפל, תהיה זה שמרים אותו. מישהו עלה, תהיה זה ששמח בשבילו. מישהו הצליח, תפתח מנגל, תגיד שתברך שמו, שכן שלנו הצליח, איזה יופי. השמח בשמחת חברו. מבטיח הקדוש ברוך הוא שעתיד לשמוח בשמחה שלו. והמצטער בצער חברו לא יראה בצער שלו. ואוי לכך שהפוכים ישנם, שחברו מצליח ובצער. אומר הקדוש ברוך הוא, שמחה לא תהיה בו וצער בו. אתה מצטער שמישהו מצליח? יבוא היום שלעולם לא תראה שמחה. והצער שהצטערת שהוא הצליח, הצער יהיה אצלך. איפה הלב היהודי שלנו?
הקדוש ברוך הוא מפרק את כל מי שהיה נגד ישראל. הפרסים, איראן, פורקים. הספרדים, גירוש ספרד, מתפרקים. הרומים, האיטלקים, כל יום 1,000 מתים. איפה לא? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא נקיים. כי עם כל השם בחוץ מפרקים אתכם, גם אתם אחד את השני מפרקים. גם אתם לא נקיים. אני שומע הרבה שירים, לשון הרע לא מדבר אליי. אני רואה הרבה צמידים, לשון הרע לא מדבר אליי. זה יפה! סטיקרים על האוטו, לשון הרע לא מדבר, זה יפה! אומר הקדוש ברוך הוא, יותר יפה שלשון הרע לא ידבר מפיך לעולם. סגור את הפה. סגור את הפה. הפה הזה גמר משפחות שלמות. הפה הזה גרם לילדים להיות עניים, לבקש כסף בחוץ, דקה, אין אוכל, אין כלום. כל השיימינגים האלה, כל ההלשנות האלה, הולכים מלשינים. הוא קיבל עבודה, לא דיווח, רחוב ככה וככה, וזה וזה. באים פורקים לאבא את החיים. בצוהר, דוחות, מס, זה, מעם, מיליונים, מוכר בתים, כונס נכסים, פתאום תורה 4-5 ילדים קטנטנים, הופכים להיות ממסודרים לבגדים קרועים, מכאלה שכל היום אוכלים וסוויים, לרעבים, קבצי נדבות, ברחובות, עומדים בכבישים. למה? כי יש רע אחד שילשין על אבא. יש תמי אחד שעשה עוד סרטון. אני רואה בימים האלה, גם בימים האלה, אני רואה אנשים, איזה תגובות, איזה מילים, אין, הם כל כך בהרבה דברים נשמרים, כל כך בהכל נזהרים, אבל בלשון הרע אפילו טיפה לא מחמירים. איזה מחמירים? לשון הרע אצלם זה מצווה מדאורייתא לדבר. עברייני מקלדת, ימח שימם, רשעים. אלה הביאו דבר ונגעים, הביאו חול, הביאו עניות, הביאו צרות לעם ישראל כל השנים. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, די. קבלו על עצמכם, אני אומר לכם, ללמוד הלכות לשון הרע. קבלו על עצמכם ללמוד להפסיק לראות רע. לא לראות, אני אומר גם, לא לראות רע על אחרים. לדון לכף זכות. איך אמר משה רבנו? אמר לעם, נתן להם בראש, שום זכות, נתן בראש, אתם לא בסדר, ככה, צרח. אבל שאלה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אמר להם, אמא זה מסכן, אבא, תבין אותו, אמא זה מלא ניסיונות, אבא, אמא זה, אתה לפני השיעור, חבק, תנשק. בשיעור תן בראש, שמאל דוחה, ימין מקרבת. את אדם נופל, במקום להרים אותו, אתה מבסוט שהוא נפל. ידעתי שהוא ייפול, אמרתי לכם שהוא ייפול. חתיכת ישו. לא יהודי. יהודי אמיתי, שמח שיהודי מצליח. עצוב שיהודי נופל. בנפול אויבך, לא תשמח. אויב שלך נפל, מותר לשמוח? סור. על אחד כמה וכמה שהוא לא אויב שלך. אם הוא נופל, אתה שמח, אתה משוגע. באויב שלך אל תשמח. בשכן שלך אתה שמח. בחבר שלך אתה שמח. בזה שמולך אתה שמח. בנפול אויבך אל תשמח. אם אתה שמח שאויב נופל, אוי ואבוי לך. ואם זה היה פעם אוהב, או עדיין אוהב, והוא לא משנה, הוא לא אויב, ואתה שמח, סימן שאתה אויב הכי גדול של הקדוש ברוך הוא. גם יש לך כיפה וזקן. הלוואי, ניקח מהשיעור הזה, לא לדבר לשון הרע, לעצור לשון הרע, לדבר רק טוב ולנקות את הרע, לא לחפש כבוד, כי רק הוא מלך הכבוד, ולהתחזק בענווה. אבא, אני כלום. אם דיברו אליי, שידברו. אבל אני אחרים ידבר, חס ושלום, כולם טובים ממני, מי אני?
ראית שמישהו מצליח? אבא, תודה. אבא, תודה, נשבע לך, אבא, אם עכשיו יש לי כמה כבשים, מה, במקרר? מפשיר אותם, עושה על האש, אבא, למה? יש לי חבר, קנה אותו חדש. יש לי חבר, קנה אותו. חבר חברותה שלי, אני והוא למדנו ככה ביחד 6 שנים, אני יש לי 4 אנשים, הוא יש לו 400 כל שיעור. אבא, איזה כיף, איזה כיף שבאו לו עוד 400, אבא, אני מבסוט, אבא. נשמע, אבא, נשמע, אני אבא, כפרה עליך, אני מבסוט. נראה, קדוש ברוך הוא, אתה שלי. אתה שלי. מכיר אנשים, אני השמדי, אני מכיר אותם. הוא יודע שהוא יכול להסתדר לחג. הוא יודע שהוא יכול להסתדר. אבל הוא יודע שיש אנשים ממולו שלא יכולים להסתדר. הוא הולך, מביא להם משהו שלא מביא להם. למה הוא לא יכול לראות ש... הוא לא יכול לחשוב, להבין, יש מישהו רעב מולי. אני אסתדר. אבל הוא מולי רעב, לא, זה לא, עם זה לא מסתדר. יש כאלה מבסוטים. הוא רעב, מגיע לו. מגיע לו שהוא רעב. הוא הביא את זה לעצמו, אתה שופט את מי? את מי אתה שופט? במה אתה מבסוט? שאנשים נופלים? קורסים? אין לך דם יהודי. יהודי, לראות טוב, לדבר טוב, לשמוח שטוב לאחר. אם אתה כזה, גם לך יהיה טוב. אני אומר לכם שאני רואה בעל תשובה, שאני רואה חוזר בתשובה, בשבילי הוא יותר מכל צדיק. יש גמרא מפורשת. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. תשמח, עוד מישהו הפסיק לחטוא. עוד מישהו שינה את דרכו. תשמח, אתה מדבר עליו? מי אתה? תנאים, מחיה מת. אומר למת, קום. תבוא למניין. 24,000, כל יום 700 ו... הלוויות. עוטפים אותם, קוברים אותם, התגדל והתקדש. 700 וכל יום. על מה? על זה שפתחו את פיהם, על מי? על בעל תשובה. חלס. כולנו בנים של בורא עולם. כולנו, אבינו, חטאנו, פשענו ועדיין טועים. אז זהו, על זה אנחנו צריכים שיפרקו אותנו כל החיים? אתה לא רוצה שיעשו לך? איך החפץ חיים, מביא, אומר הגמרא, מביא את הלל הזקן, אומר, הלל הזקן קיבץ את כל התורה במשפט אחד. אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. שנוא עליך שעושים לך את זה? אל תעשה אתה את זה. זה כל התורה. אמרו לו, כן רבנו? אמר להם כן. וכל שאר התורה זה רק פירושים על הפסוק הזה. זה רק פירושים על המשפט שאמרתי. כל התורה, הכל ביחד, כל הספרים. זה פירושים על מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. זה שנוא עליך, אל תעשה לו. זה כל התורה, זה כל התורה, כן. ומה כל התורה? פירושים על זה, זהו. זורק מגבת בבית, ככה זורק. אמא שלך הולכת להרים את זה. היית רוצה שיעשו לך את זה? לא. אז תרים את המגבת. זה שנוא על אמא שלך. מסכנה, תתכופף. תרים. כי אם לא תרים, מחר הילדים שלך יזרקו לך מגבת על הרצפה ואתה תרים אותם. שתהיה קשיש וזקן. למה? אז אתה מה ששנוא עליך, לחבריך. תרים. שברת למישהו את המראה באוטו? אין מצלמות? אף אחד לא ראה אותי? בום בום, נוסע. היית רוצה שככה ישבור את המראה? אתה בא לאוטו? אתה בא לאוטו, פתאום אתה רואה מראה על הרצפה. אין פתק, אין כלום, שום דבר. מה, הוא לא יכל להשאיר פתק? אתה אפשרת פתק? אתה אפשרת? אז אתה מה ששנוא עליך עשית לחבריך? חזר לך עליך. אני מודה לכם. על זה שנתתם לי את הזכות לדרוש שכל השידור הזה הוא לעילוי נשמת האבא, משה בן קלרה. נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים.
זכות כל הדברי תורה שאמרנו כאן, תהיה לנשמתו של האבא היקר, שבעזרת השם יזכה לראות ממעל את בניו ובנותיו, שמחים בתורה, צועלים מהמצוות, אהובים ואוהבים אחד את השני, את כל האחים והאחיות מאוחדים ומאוחדות, עושים כבוד לאמא, אוהבי מצוות, שהתורה בשבילהם זה האור האמיתי, מעתה ועד עולם אמן ואמן. אני מודה לכל הצופים בבית שצפו בנו, לאלה שיראו את השידור הזה שייצא בשידור חוזר וארוך. אני מודה לכל אחד ואחד שהיה כאן, שנתן את הזכות להגיע ולהביא את כל המערך הזה, כדי שברוך השם נמשיך להגדיל תורה ולהדיר. כל עוד אין סגר מלא, אנחנו נמסור נפש, וכל ערב ערב נצא למען לזכות את הרבים בישראל, ומהמקום שאנחנו נמצאים בו לכל העולם כולו, כדי שמזה נלמד, נסיק מסקנות, שלנו מוסר השכל, מה השם רוצה מעמך, מה השם דורש מאיתנו, למה השם מביא את כל הסגר הזה עלינו, רק כדי שאולי נלמד לסגור את הפה. הסגר הזה ייפתח, שאולי אפילו אחד מאיתנו, יקבל על עצמו לסגור את הפה שלו. הקדוש ברוך הוא יוציא את כל הבודדים, כל המצורעים מהמקום שלהם, בזכות אחד, שינצור את פיו. נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. כל יום פעלים, אבא, נצור לשוני מרע, אבא, תסגור את הפה שלי מרע. אבא, תפרק את... אל תן לו צירה, שהשפתיים האלה לא ידברו מרמה. כל השיעור הזה לזכתכם, לכל המשפחה, למזמינים, לבטל הצדיקה. שהשם ייתן לכם כלבבכם הטוב, וכל אתכם מלא אמן ואמן. אני מודה לך, בתל צדיקה, יהיה לך זיווג הגון בעזרת השם, שיבוא לך גבר טוב, צדיק, באמת באמת אוהב את השם, ומי שאוהב את השם באמת, יאהב אותך בטוח. שתבח שם מולד. קהל קדוש, אני מודה לכם. אני מודה לצופים הבית על העזרה והתמיכה, על התמיכה בארגון ברגעים כאלה, ימים כאלה קשים, שאנחנו באמת באמת, אנחנו... משתדלים להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, שבעזרת השם יהיה לנו תמיד את הכוח וסייעתא דשמיא הגדולה לבוא לכל שיעור ולהמשיך להגדיל תורה ולהדירה מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדוש.